אז איך סידרו אותך בגדרה? תזיר אותי בחיים. אני התחלת לספר לי. לא, לא. עם האבטיחים. ואיכם. איך סידרו אותך? נגעו לי לאכול משהו שלחיות נותנים. ונאכלתי את זה. אבל איך, זאת אומרת, מה, ולא ראית שזה לא... נכון, זה אבטיח. ולא ידעת איך נראה אבטיח? לא. זאת אומרת, לא ידעת איך נראה אבטיח מבחוץ. זה היה בלילה גם. וזה מוביל אותנו גם לפעם שאמרו לך לקלף בצל. בגני גר. ומה עשית? אני לא ידעתי מתי לגמור. איך שמו לב לזה? רק ישר שאני מגנפת אותו בצל כל הזמן. ומי אמר לה? אלה שהיו במטבח. הם השתגעו ממך. כי אני בחיים אני לא קילפתי בצל. לפני שהגעת לגניגר בכלל, עשית משהו במטבח? לא, שום דבר. ידעת להכין חביתה? לא. כלום. ביצה קשה? אני לא עשיתי שום דבר. למעשה, אם אנחנו חושפים את הכל עד היום, את לא יודעת. עד היום אני לא יודעת, נכון? אבל לפחות לקלב בצל את יודעת, כי למדת בגניגר. בגניגר, שם צחקו ממני. אני לא ידעתי מתי לגמור. איי, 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 איי. ועם הפתיח, אני לא אשכח, הייתי בגדרה, ונתנו, בלילה, הלכנו, ואני לא יודעת שם היה משהו דומה להפתיח, אבל זה לחיות. ואני התחלתי לאכול את זה, כי לא ידעתי מה זה. הם צחקו ממני שאני לא יודעת. עירונית. כן. תל אביבית. מפונקת. נכון. עירונית. נכון. שלא יודעת מה זה שום דבר מהחיים שלה. לא. אני אף פעם לא רחצתי כלים, ואף פעם לא בישלתי, ואף פעם לא הכנתי משהו. לא ידעתי כלום. ופתאום נותנים לי, אני לא יודעת אם, אני חושבת שהם עשו את זה בכוונה, לראות אם אני, מה אני יודעת. אז נתנו לי משהו שנותנים לחיות לאכול. חשבו שאת עושה את עצמך? שאת לא. לא, כי אחרת למה עשו את זה כזה סתם? רצו לראות באמת מה אני יודעת, מה אני לא. ונתנו לי משהו לחיות שנותנים. ואני התחלתי לאכול את זה, זה היה כמו אבטיח, כן, אבל זה לא היה אבטיח. פנטסטי. זה באמת היה לי מוזר, אני זוכרת שהיה לי מוזר. בסוף כנראה שהם צחקו, ואז אני הבנתי שמשהו לא בסדר. שעשו ממני צחוק. ובגניגר גם סיפרת פעם, שהיה שם מישהו שאחראי על מטע שזיפים, שאמר לכם, תיזהרו, אני יודע כמה שזיפים יש על כל עץ, כן. ואל תכתפו ואל תאכלו. זה שהיה אחראי על המטעים. כן. אז הוא אמרו לנו שהוא יודע בדיוק כמה יש, ושלא נעיז לכתוף. והאמנתם לו? אני חושבת שכן, קצת האמנו. אני לא יודעת בדיוק איך, אבל נזהרנו. הבן שלו, שימון שמו היה מזילברמן, הוא נהרג בגוש עציון, הוא היה חייל. כן. הוא נהרג בגוש עציון לפני שאני באתי. אוי, גם המלחמות האלה, המלחמה, לא המלחמה.